בסייעת הנשמה ממשיכים סימן ריש בייז, אמצע סעיף ד' במילים ועם שסוי. למדנו בשיעור הקודם שברכת שמן זית זה בוירי פרי או עץ, אבל אם הוא שותה את השמן זית לבד זה מזיק, לא נהנים, לא מברך. אבל אומר המחבר, ועם שסוי מאור ומי סילקה, הניקו הניגרוין, זה מי בישול ירקות, שוז אינו מזיק, עד רבה ומוי לגרון. הוא עדין אם הוא יראה בזה עם שער משקה בעניין שנהנה מהשמן ולא מזיקו, אז תלוי. אם הוא חושש בגרונו יש לו כאב גרון, ואבלי אבלי שמן העיקר, כי הוא מרפך ומרפא את הגרון, הוא מבוא יכול לבוא פרי או עץ, ואפילו שהניגרו מרובה על השמן, לא הולכים, לא הולכים אחרי רוב המשקה, אלא כל דבר שעיקר כוונתו הוא עיקר לעניין הברוכה, והשני הוא תפל ונפטר את ברכתו. וכמו כן אחרי השתייה, הוא יברר ברוכה מעין גימל, על האורץ ועל פי רויסאו. צריך לשתות, מובא כמה כף החיים, מהשמן עצמו שיעור, כי הוא צף, לא מצטרף הניגרו לגבי זה. צריך לשתות רביז, בכזאי זה כבר ספק, כמו שנראה לאלון. אבל ואם אינו מסכם לרפואה אלו לאכילה, אבל הניגרוין עיקר. והשמן בא רק לטבל את הניגרוין, ואין מבורך אלו על הניגרוין. וכאן מביא המשתבור המחלקס, מהתז משמע, שמדובר דווקא שמי הסילקה הם הרוב לגבי השמן, לכן השמן תפל. המגלברום כותב שאפילו בניגרון מועט, הניגרון העיקר כל שינו לרפואה, אלא לאכול, אז השמן בא רק לטבל, אפילו שהוא הרוב, מברך על הניגרוין, ופה יתרס השמן. איזה ברכה מברכים על הניגרוין? המובהק בשוכנוך בסוגריים, שהכל, וזה מהרמב״ם, וכך כתוב ברבינו יוינה, המוגלברום תמיה, כי בסימר רי שנראה שברכת מאה שלוקויס, זה כמו הירקות שהם בהם התבשלו, זה בויר פרי אדומו, הגרום יישב שכאן שהוא מתקן זאת לשתייה, אז זה כמו משקה וברכתו שהכל. ונעבור לסעיפי, וכאן יש דבר מעניין, הגיבור מדבר דגן שקיידים המורים ושקיידים המסוקים, המחבר פיצל זאת שקיידים המורים כאן ושקיידים המסוקים בסימן רי שדלד. שקדים מסוקים זה שקדים רגילים, אז אם הוא אוכל אותם בקטנותם, הם עדיין מרים, וריח עליהם שעקול. כמה מדובר בשקדים שמטבעם, כשהם גדלים כל צורכם, נעשים מרים. ולכן ככה הלכה. שקדים המורים כשהם קטנים, יבואו רבו פריועיץ. גדולים ולא יקלום, לא מבריח עליהם בכלל, דזוקה מאזקה. וטעם ידי מלסה, מה הטעם הדבר? כשהם קטנים, עיקר החילוסים היא הקליפה. הקליפה עדיין רכה, ואינו מורו. לכן מבריח רבו פריועיץ. וכשהם גדולים, עיקר החילוסים אשל בפנים, והוא מר. אומר המשתבור, אפילו שמתוקים קטנים, אינו מברך אלא שהכל, כמו שאומר בסימן ריש ד', שם אינו גמר פרי. ובוודאי אינו לטו זאת על דעת כן לאכול אותם קודם שהתבשלו. מה שאין כן, כאן, שבגודלם לא ירואים כלל לאכילה, אז נוטים אותם על דעת לאכול אותם בקטנותם עם הקליפה, ומילא זה הגמר פרי, ולכן בו יפרי יועץ. לא שהמשתבור כאן קצת קשה, למעשה בסימן ריש ד', הוא מביא מהרשב"א שנראה שהעניין הוא אחרת. כי בעצם לגבי הפרי עצמו לא משנה אם נטו אותו על דעת זמן זה או על דעת זמן זה. כי למדנו בסעיף בייז שגם כשאוכל פרי קטן מברך על הבוי פרי עץ, אפילו שעדיין לא שלם רק בבויסר ועוד כמה דברים שהרמו מוסיף. רק הרשב"א מוסיף שבשקדים רגילים כשהם קטנים אז אוכלים את הקליפה ולא אוכלים את השקד. ועל הקליפה הוא מברך רק שהכל. הקופונים ששקדים כשהם מורים אז מברכים על הבוי פרי עץ, כשהם גדולים אין להם שום טעם. ולכן לא מברך עליהם, אבל ואם מתכל על ידי האור דבר אחר, הוא קלה אותם, או שהוא סיכר אותם עם סוכר וכדומה, מבורר בו פרי העץ, כיוון שזה כמו שאר פירות שאינם רואים לאכול חי והתבשלו, כשמבושלים בו פרי העץ, כמו שנראה בסעיף ילבייז. הוא עדין שאר מיני פירות שהם חמוצים ומרים, ואינם רואים לאכילה כלל, והוא מיתק אותם או בישל אותם, מברך על הבו פרי העץ, כי באמת זה פרי, ולא שאינו רואה לאכילה, לכך מועיל מיתוק. לגבי לימונים, מובא כאן מכמה פוסקים שמזיקים רוב חמיצותם ולא מברכים עליהם כלל. לימונים קטנים שנחמל דעתך, מברכים עליהם שהכל. והרב פוני מוסיף שאפילו בלמון חמוץ הרבה, שיפתור זאת לברכה על פרי אחר. לימונים מתוקים כותב הכף החיים שבגתם בורר פרי או עץ, ואור לציון כותב שזה בלימונים המצויים בזמננו. הגשה הזו בורר טוען שבזמננו הלימון הוא גם מר, הוא חמוץ, ולכן ברכתו שהכל. אפילו שהוא שם אותו בקוס תה ממותק, והוא לא חשה עליו בשעת ברכת התה, יברך עליו רק שעה כל. ונעבור לסעיבוב. כמו שהזכרנו, הכלל הוא, עיקר הפרי מברכים על העץ. אינו עיקר הפרי, סתלוי. אם נטו אותו גם על דעת כן את העץ, אז זה אדומו. לא נטו אותו על דעת זה, אז זה כמו העץ עצמו שהוא שעה כל, אם יש לו טעם. אז כאן מביא המחבר שיש מין פרי מסוים שיש בו כמה סוגים. צלף, אומר כאן, יש כאן פירוש, צלף מין אילן שעלין שלו רואים לאכילה, ויש בעליו כמין תמרים. עכשיו יש לו אביונות, הוא הפרי מהצלב, וכפריסים מקליפה שסביב הפרי כקליפות האגוזים, והן קליפות טעימות. יש כאן ארבע דברים.
אז על האוליב ועל התמורויס הם לא חשובים להיקרא פרי או עץ, כי הם לא עיקר הפרי, אבל נוטעים את העץ גם על דעתם, לכן זה אדומו, ועל הקפריסים שהוא לא עיקר הפרי, זה רק הקליפה, בו יהיה פרי אדומו. ועל האביונה שהם עיקר הפרי, בו יהיה פרי או עץ. באמת על הקפריסים יש מחלויקס, יש ראשונים שסוברים, שכיוון שהם חלק מהפרי עצמו, בקוצם ועץ, השולחן ערוך פוסק כמו הריב שבקטם אדומו. אבל ברור שבדיעבד אם ברך או עץ על הקפריסים, הקליפה של האביונויס, אז הוא יצא ידי חובתו. מביא המשתבר מחלויקס אחרונים לעניין קליפות הדרים. פומרנץ, תפוזים, כאלה דברים שהם מסקרים אותה עם סוכר או עם שוקולד. יש כמה דעות בין האחרונים, שלוש שיטות. שיטה ראשונה, לברך עליהם שעקויל. על יורה במסביר כי לא נוטים את התפוז על דעת הקליפות, על פי רוב זורקים אותם. על עונת על דעס, כן, אז זה שעקויל. שיטה השנייה, מוגן עבורם בורי פרי או עץ, כיוון שהקליפה היא מגוף הפרי, ברכתה כברכת הפרי, כמו בגרעינים, כמו שלגבי אורלה הקליפות, הם בכלל אורלה. בקפריסין זה שונה, כיוון שכתוב בגימורה שכשהפרי מתבשל אז הם נופלים, אבל הקליפה של התפוז נשארת עד הסוף. שיטה השלישית, התז, שבויר פרי אדומו, כיוון שזה לא מגוף הפרי, באורלה יש פסוק מיוחד. אז למעשה, כיוון שיש לנו ספק, בברך שעקול וכך הוא יצא ידי חובה בכל מקרה, בדיה ונברך הוא יצא אדומו, יוצא. בעצים שנוטים אותם במיוחד עבור ריקוח קליפות פירותיהם, כתוב אורך השולחון שאז הקליפה זה עיקר הפרי, מברכים עליהם בויר פרי יצא. קליפות אתרוג, כותב הכף החיים, שאם ריקר בדרש או בסוכר את הקליפה האהבה של האתרוג, שזה עיקר הפרי, אפילו הפרי לא נגמר, עבר בו הפרי או עץ, אבל אם את הקליפה הדקה, החיצונה הירוקה, זה שעה כל כדין שער הקליפות. וכך מובן, עוד פוסקים זה עיקר הפרי. אבן ישחי כותב שגם הקליפות אתרוג יש ספק, ומספק עברך שעה כל. אבן ניסים קרליץ כותב שקליפות תפוחים ואגסים, שבדרך כלל אוכלים אותם איפה פרי, מברכים עליהם בו הפרי או עץ. ובדרך כלל יש את זה גם קצחת מהפרי, אבל גם אם הוא קילף רק את זה עצמו, כיוון שבדרך כלל אוכלים את זה ביחד עם הפרי, נחשב את הקליפה כחלק מהפרי, וברכים עליה בוירי פרי או עץ. עד כאן הדף היומי.